רותם להב, תודה רבה שבאת לפרוטוקול פתוח. אני ממש שמחה להיות פה, איזה כיף. עכשיו, למי שכבר מיומן ומכיר, אז רותם להב ואני בעצם קפצנו פה לפרוטוקול פתוח מגוף חטוב ראש בריא. נכון, הפודקאסט שלנו עם 3 עונות, עדיין מומלץ לשמוע אותו, להיכנס אליו, הרבה דברים מעניינים. הוא עדיין, הוא לגמרי באוויר, ואנחנו גם הולכות לחדד היום משהו שדיברנו עליו. נכון, בהחלט. אז אני אמרתי, דחוף להביא את רותם, כי היא בעצם המומחית למזון אולטרה מעובד. כל השאלות לגבי זה רותם, אז היא באה לעשות לנו סדר. בשביל זה באתי. ברוכים הבאים לפרוטוקול פתוח, פודקאסט על בריאות, אבל לא מהסוג שמוכר לכם. לא על עוד דיאטה, ולא על טרנד אימונים חולף, ולא על נוסחת קסם לחיים מושלמים. פרוטוקול פתוח נולד מתוך שאלה אחת פשוטה. מה זה בעצם להיות בריאים בעולם שלא מפסיק לבלבל אותנו? התוכן בפודקאסט אינו משמש המלצה רפואית בשום צורה, אלא אך ורק נועד למטרות ידע והעשרה בלבד. ועכשיו לפרוטוקול. רותם. כן. מה זה מזון מעובד? מזון מעובד, אתם רוצים את כל הסיפור. בדיוק, אני רוצה את כל הסיפור. אוקיי, מההתחלה שלו, מראשית הימים. חד משמעית. אוקיי, העניין הוא כזה, תחשבו על זה רגע, עד לפני, לא יודעת, 100 שנה, אולי אפילו פחות, הכל היה כזה, הולכים לירקן, קונים ירקות, הולכים לחלבן, קונים חלב וגבינות, הולכים איך קוראים לזה, של הבשר? קצב. הולכים לקצב, קונים בשר. כן. הכל היה פשוט, הכל כזה קרוב לבית, או כאילו הם קרובים למקום שממנו הם מביאים את הדברים, ואז העולם התחיל להתקדם, ואנשים רצו נוחות. כל הזמן העולם מתקדם מבחינת נוחות, וזה משבש דברים אחרים. ומה שקרה זה שכדי שנוכל לאפשר את זה, שיהיו לנו מוצרים באותה איכות, באותה רמה, שלא יתקלקלו, ושכולם יצליחו לשנע את עצמם אל סופרמרקט אחד, שבו יש גם לחם, גם גבינות, גם ביצים, גם חלב, גם התחילו להכניס חומרים לאוכל. למשל, אנחנו אומרים פה שמות בפודקאסט או לא, של חברות. אנחנו אומרים. כן? נניח 2 חברות מאוד גדולות בשוק, אנג'ל וברמן, סתם לדוגמה. באמת מפיצים לכל הארץ את הלחמים שלהם ואת הפיתות ווואטאבר, אבל המפעל יושב במקום 1, 2, 3, לא יודעת, אבל בסוף, כדי שהלחם יוכל להגיע באותה טריות ואיכות ואורך חיי מדף, גם לאילת וגם לעפולה וגם לקריית שמונה ווואטאבר, אנחנו צריכים לשים חומרים. כי אם אני עכשיו הופעה פה לחם, אני צריכה לשנע אותו עד עפולה, ושהבן אדם יקנה את זה, וזה לא יתקלקל לו אחרי יומיים, צריך להתחיל להכניס חומרים. ואז העולם הזה התחיל להתגלגל באופן הזה. התחילו להכניס כל מיני דברים לאוכל, כדי להאריך חיי מדף, וגם כדי לשפר את הטעם, לשפר את המרקם, לשפר את הנראות, ולא תמיד הדברים האלה באים לטובתנו. ואפילו ברוב המקרים הם באים לרעתנו. עכשיו, מבחינת ההגדרות היבשות, אנחנו משתמשים במה שנקרא נובה קלסיפיקיישן, שיש לנו בעצם 4 דרגות עיבוד. דרגה 1, לא מעובד, נראה בסופר כמו שנראה בטבע. מלפפון נראה בסופר, אותו דבר כמו בטבע, כן, יופי, לא מעובד. הרמה השנייה, שמן מלח סוכר, אין בה יותר מדי, חוץ משמן מלח סוכר. כאילו חמוצים? לא, שמן מלח וסוכר itself, כאילו הממש פרודוקטים. הבנתי. כאילו שמן זית, שמן חמניות, מלח. כאילו זה לא הזית, זה השמן שמוצאים ממנו, ולכן זה רמה אחת. שאגב, זה כן משהו רגע לציין. אנשים מדברים כאילו על שמן זית זה בריא, שמן זית זה בריא. עכשיו, כאילו נכון, אבל בסוף זה זיקוק של רכיב אחד, מתוך מוצר שלם. למה לא לאכול זיתים? כאילו, אני נגיד לא רואה את הצורך בלהכניס בכוח שמן זית. תאכלו זיתים, תאכלו טחינה, תאכלו אבוקדו. הערת צד, אבל זאת רק דעתי. לא, אבל זה מעניין, כי נגיד אצלנו בישראל, שמן זית זה must בסלט. נכון. שוב, אני חושבת שאם אני מסתכלת בראייה קצת רחבה על האוכלוסייה, רוב האנשים ככה או ככה, כנראה אוכלים מספיק שומן, אם לא יותר מדי שומן, אנחנו רואים אחוזי השמנה מאוד גדולים, אז כאילו למה לא ללכת למזונות יותר משביעים? למה לא לקבל את השמן שלך או את השומן שלך ממקור יותר משביע? אני בעד. כאילו אני ממש עדיף לאכול 1000 פעם אבוקדו או זיתים, מאשר לאכול משהו שהוא זיקוק
של רכיב אחד מתוך המוצר. זאת אומרת, חסר לי שם את כל הוויטמינים מינרליים. הרי כן מדברים על מיץ תפוזים, כלא שווה ערך לתפוז. אז למה שמן זית זה כן שווה ערך לזיתים? אני מאמינה שמלא אנשים שעכשיו שמעו אותך אומרת את זה, הם כזה mind blown, כי מבחינתם שמן זית זה כאילו הדבר, אבל נכון, כאילו מבחינתי, זה כמו מיץ תפוזים. למה לא לאכול את הזית עצמו? אני אוהבת את הגישה שלך מאוד. כן. כן, לא, אני אגיד שברמת ההנחיות, זה לא איזושהי הנחיה, ששמן זית זה דבר לא בריא. אני מסתכלת בסוף גם כמטפלת. אני רואה שלרוב האנשים, ככה או ככה, קשה להיות בגירעון קלורי, או במשקל תקין, בעולם האולטרה מעובד שלנו. למה לא לאכול את השומן שלנו בצורה יותר משביעה? כאילו, זה קצת שם. אבל זה לא איזה משהו שהוא הנחיה, זה משהו שאני רואה עם הניסיון שלי בקליניקה, אני תמיד אעדיף להגיד לבן אדם, תחליף כף שמן זית בפיתה קוסמין, הרבה יותר משביע, הכל טוב, כאילו, מעניין. גם ככה כנראה שרוב האנשים מקבלים את השומן שלהם, לא צריך לדאוג מחוסר שומן בתזונה שלנו. מצוין. באמת. אז זאת הקטגוריה השנייה. קטגוריה של מעובד, זה בעצם ערבוב של קטגוריה 1 עם קטגוריה 2. נניח, אם אני לוקחת קשיו טבעי, ומוסיפה לו מלח, אז זה הופך להיות מעובד, לא אולטרה מעובד, אבל כן מעובד. למה זה מעניין? אני כבר זורקת פה כאילו נקודה על ההמשך. כשאנחנו מדברים על רמות עיבוד של אוכל, אנחנו לא רק מדברים על האם זה כאילו מוסיף חומרים לא בריאים או לא, כן. אנחנו גם מדברים על האם המוצר הזה הולך לעודד אותי לאכילת יתר, שזו נקודה מאוד מעניינת בהקשר לאולטרה מעובד, כי זה לא רק בסדר, מייצבים, מתחלבים, משמרים, לא בריא, כולנו יודעים, אבל בואי נשים פה קערה של קשיו טבעי וקשיו מומלח, ובוא נראה כמה נאכל מכל קערה. לי ברור שקשיו טבעי, זה קצת טעם של מחק, אז אני אוכל 3, וכזה, טוב, מיציתי את האירוע, נכון, אבל נכון. קשיו קלוי, בואי שימי לי פה גם 200 גרם, וצ'יק צ'יק הכל נגמר. נכון. וזה העניין. חד משמעית. זה העניין. אז, ושוב, זה בסך הכל קשיו ומלח, זה שני דברים שהגוף מכיר ומזהה כאוכל, אבל עדיין הערבוב שלהם הולך לגרום לרוב האנשים לרצות לאכול יותר. אז גם ברמה אני לא יודעת אם זה פסיכולוגית, זה כן עדיין פיזיולוגית, גם ברמה הזו שווה להסתכל על אוכל אולטרה מעובד, או מעובד, כי בסוף מאתגר יותר. מאתגר יותר לשליטה. אם אנחנו עוברות כבר לרמה הבאה, שמה כבר יש לנו מאכלים, בעצם הרמה הבאה של אולטרה מעובד, זה כאשר יש לנו תוספות שהן לא אוכל או שמן מלח סוכר, אלא כזה באמת מייצבים, מתחלבים, משמרים, חומרי טעם וריח, כל העניין הזה. את החומרים האלה הרבה פעמים שמים, באמת, כמו שאמרנו, גם לשימור ולחיי מדף, אבל גם כדי שיהיה טעים יותר. וזה משהו שצריך להבין, שאם יש לנו את הרמה של מעובד, שזה מוסיף, הרמה של אולטרה מעובד, זה כבר צריך לזכור שיושבים מהנדסי מזון, ואנשים שזה התפקיד שלהם, לגרום לך לרצות לאכול עוד ועוד, וללחוץ על כל כפתורים במוח, כדי שלא תוכלי להפסיק לאכול. מה שמייצר גם המון תסכול אצל האנשים, כי את כזה חושבת שיש לך, את כזה, מה, יש לי שליטה עצמית, אני סבבה, אני בן אדם סבבה, ואת פותחת שקית צ'יפס, ואת מאבדת את זה, ואת מאבדת את זה ולא באשמתך, כי יושבים מלא אנשים, ומנסים לגרום לך לאכול מלא. נכון, הם ממש חושבים על זה. נכון, יש מחקרים ברמת כאילו, כמה קרנצ'י לעשות את זה, כמה מהר זה מתמוסס על הלשון, איזה צליל זה עושה לך באוזן כשאת לא עשת את זה. נכון, יש את הפרסומת הזאת. איזה? אולי של פרינגלס, של ה... נכון, הם עושים כזה קצב עם הקרנץ'. הכל מחושב, וגם צריך לזכור שעוצמת הגירוי שאפשר להגיע אליה, עם אוכל אולטרה מעובד, היא הרבה יותר גבוהה, ממה שאפשר בטבע. כאילו, מה הדבר הכי מתוק שיש לך בטבע? בננה. תמר לדעתי. תמר, נכון. אולי תמר זה הכי כזה מרוכז. נכון. איפה תמר ואיפה כאילו שוקולד הכי פשוט? איפה זה ואיפה זה, הם בכוונה עושים את זה כדי שנלחוץ לנו לכל הכפתורים. ועוד מילה על זה, רגע. כן, ואז אנחנו צריכות לדבר על משהו שמפריע לי במוח. עוד מילה על זה, הרבה אנשים מאוד אוהבים להגיד, 100 קלוריות זה 100 קלוריות, מה זה משנה? 100 קלוריות משוקולד. עכשיו, כשאני הייתי דיאטנית מתחילה, וסיימתי את התואר, let me tell you, ממש לא מלמדים אותך בתואר שום דבר על בני אדם שאינם חולים, הם למדים אותך כזה בית חולים וזה, אבל בסדר, יצאתי מהתואר, אני כזה, יאללה, בוא נספור למטופלים שלי קלוריות, באמת לא ידעתי כלום על שום דבר. אוקיי, והייתי אומרת להם, סבבה, כן, תפוח זה 100 קלוריות, ושוקולד דובאי, שתי קוביות זה גם 100 קלוריות, לא היה שוקולד דובאי אז, אבל שוקולד אחר. ובסוף אם אנחנו חושבים על זה, ההשוואה הקלורית היא נכונה, אבל האם אני אוכל תפוח, זה יעודד אותי לאכול 5 תפוחים נוספים?
כמו שאם אני אוכל 2 קוביות שוקולד, אני אולי אוכל עוד 10 נוספות. זאת אומרת, הסיכוי שזה יקרה לי כאן וכאן הוא לא אותו סיכוי. ולכן גם אם הקלוריות זהות, הבחירה בפחות מעובד, כן בסוף עוזרת לאנשים להיות יותר בבקרה. וזה חשוב. זה מאוד חשוב, מאוד מאוד חשוב. אני כל הזמן בראש שלי חוזרת לקערות קשו שאמרת, כי אני לגמרי הייתי, כאילו, זה אחד הקרייבס שלי בהיריון, הקשו הממולח, אני יכולה לפרק את זה. נכון. אוקיי, אנחנו צריכות לדבר על משהו שנתקע לי בראש בקטע של כל פעם שאני נזכרת בו, בא לי קצת להקיא. יש את לא יודעת אם זה דוריטוס, או לא יודעת איזה צ'יפס, אבל זה צ'יפס משולש צהוב בוהק. נשמע כמו דוריטוס. לא, כן, אבל יש כמה, כאילו, ואני זוכרת שראיתי איזה משהו, אולי זה היה ריל, אולי זה היה הרצאה ביוטיוב, והם שמו את זה, הם שמו את זה מתחת למיקרוסקופ, וראו כזה מלא, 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 מלא חיידקים דוחים, שכאילו זה חלק מהתוסף. מעניין. את מכירה את מה שאני אומרת? לא, אבל השאלה אם זה, מה זאת אומרת זה חלק? תראי, חיידקים יש על הכל, באופן כללי. אז כאילו הם פשוט לקחו את זה, וזה בעצם יכול להיות אותו דבר על כל דבר. חיידקים יש על כל דבר. האם הם מגעילים או לא, אני גם לא יודעת לשפוט, כי אני פחות חזקה בכאילו איך חיידקים נראים. וואי, אני פשוט, זה נתקע לי כל כך בראש מבחינתי, עכשיו אם אני רואה כזה שקית צ'יפס, אני לא רואה את הצ'יפס, אני רואה את כל הדברים שכזה טיילו על הצ'יפס. זה מעניין, אבל כאילו דווקא הנטייה שלי לחשוב שבגלל שמאכלים אולטרה מעובדים הם פחות טבעיים, הנטייה שלי לחשוב שהם פחות הזדהמו, אבל זה גם, זה סתם, אני כאילו לא באמת יודעת להגיד. אני חייבת להבין למה הדבר הזה, למה הצילום הזה קיים, ולמה הוא כל כך תקוע לי בראש, אנחנו נדבר על זה, נסתמס על זה. בא לי לראות את זה ולראות כמה זה אמיתי, או שזה, את יודעת, להביא צפיות, גם להביא צפיות זה נחמד, זה חשוב. נכון, לא, יש מצב גדול, לכן אני אומרת, כאילו, אני לגמרי אומרת את זה עם הסתייגות. אוקיי, עכשיו, מה שקופץ לי וקשוח לי, זה כאימא, המזונות הכי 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 מעובדים, הם בקו עין של הילדים שלי. נו, בוודאי. זה פשוט דבר, כאילו, את יכולה לדבר קצת על השיווק המבריק הזה? בוודאי. קודם כל הקונספט של שיווק מבריק, שזה באמת חלק מההרצאה שאני מעבירה, זה, כי צריך לזכור שיש המון פער בין מה שקורה בתוך המאכל, בין רשימת הרכיבים והערכים התזונתיים, לכזה מה שאיכשהו מוצג לנו. עכשיו, זה באמת גם ברמה של המוצר עצמו, ואיך חזית האריזה שלו נראית, וגם ברמה של איפה הוא ממוקם בסופר. בסוף יש המון פסיכולוגיה מאחורי הדבר הזה, שום דבר הוא לא במקרה. ויש המון כזה דברים שאני מכירה בהקשר לזה. באמת, זה דבר אחד. יש ממש מדפים שיותר זול למקם בהם את המוצרים, וכאלה שיותר יקר, כאשר חטיפים למשל, הרבה יותר יקר ליצרנים של המוצר, למקם את זה במדף של גובה העיניים של הילדים, מאשר לשים את זה מאוד למעלה או מאוד למטה. כי בסוף, הפסיכולוגיה אומרת שאם ילד רואה ממתקים, והוא מתחיל לצרוח ולעשות לטנטרום בסופר, אז יותר סיכוי שההורים יקנו, וזה נחמד. חוץ מזה, אם תחשבו על זה רגע, הסופר ממש מסודר בצורה שתגרום לנו לקנות יותר, ואני באמת בתור ילדה הייתי בטוחה שהסופר זה מין כזה גוף לשירות הציבור כזה, שהמטרה שלו זה לעזור לנו לאכול, כן? לא הבנתי את כל הרעיון הזה של זה גוף כלכלי, שבסוף ננסה להרוויח מלא כסף, כאילו, הייתי בטוחה שזה הכל מקרי, ובעצם אם הסופר היה רוצה לעזור לנו לקנות מהר וביעילות, אז הוא היה שם על הכניסה ביצים, לחם וחלב, ואז כזה, אוקיי, 80% מהאנשים באים, לוקחים את הלחם שלהם והולכים, כי זה מה שרובנו צריכים ביום יום. אנחנו אף פעם לא, אולי לא אף פעם, אבל הרבה אנשים לא נכנסים מתוך מטרה לקנות עכשיו 5 שקיות טפו צ'יפס, או לקנות 3 שקיות קליק. אף אחד לא. אני לא אגיד אף אחד. אבל אנשים בדרך כלל באים, כי כזה בא לי חלב, בא לי לחם, בא לי ביצים, בא לי גבינה. צריכים. ואז כזה, יואו, אז פשוט ראיתי 5 פעמים את הטפו צ'יפס, שאני חייבת לקנות אותו. עוד דבר זה שבאמת הטפו צ'יפס הוא יוצג כמה פעמים. יהיה לך בכניסה כזה מבצע היום, אוכל מובד, לא יהיה מבצעים על ביצים, כאילו, למה שיהיה מבצעים על ביצים? נכון. או על לחם, או על חלב, פעם ראית מבצע על חלב, לא?
לא משהו מבצל חלב. ההפך הגמור. ממש לא. אז יהיה מבצל צ'יפס. ואז יש כמובן מעברים של חטיפים, ואז גם שם נראה צ'יפס, ואולי גם ליד הקופה, כי כזה, טוב, אני כבר פה, בוא נשלוף איזה צ'יפס. אז הדברים האלה יופיעו הרבה. ירקות ופירות, אם חלפת על פניהם, חלפת על פניהם. זהו, לא יהיה יותר. את ראית את זה פעם אחת, זהו. ממשיכה ללכת, אין יותר. והמוצרי הבסיס תמיד יהיו מסודרים בצורת חטא. נכנסת, ירקות לפעמים, ברוב המקרים יהיה בכניסה, כי זה עושה אווירה פרשית. אחרי זה יש לך כזה, בכל החטא, כל היקף הסופר, יהיה באמת הלחם, הביצים, הגבינות, הדברים היותר, הדברים שאנחנו בטוח צריכים, מפוזר מאוד, כדי שנצטרך לעבור במעברים, ולשאול את עצמנו, האם אני הולכת לאכול את הצ'יפס או לא? וזה מאוד מאוד קשה, במיוחד אנשים שבאים עייפים וכזה, אתם יודעים, ליצר ללכת צבעים. לא ללכת רעבים, זה פתח ליצרות אחרי זה. נכון מאוד. ללכת צבעים ולבחור בצורה שקולה, כמובן לפעמים כן נבחר אולי לאכול את הצ'יפס, אבל כשאנחנו רעבים, היכולת שלנו להחליט חכם, יורדת. נכון, לגמרי. זה פשוט ככה, לא משנה מה. זה כאילו, החטא הוא לא משנה מה. אני כל כך, ואני תוהה, כאילו, הצרכן יותר ויותר מודע, אבל הם לא משנים את זה. זה ממש, זה הסופר. כי זה לא משנה, זה עדיין עובד עלינו. כאילו, בסוף, אני חושבת שהדרך לחיות בריא יותר, היא להכיר את הגורמים, ולנסות מלכתחילה לצמצם פיתויים. כי זה שאני, לא יודעת, שומרת על הבריאות שלי, ואני משקל תקין וכזה, זה לא כי אני יותר חזקה מנטלית, וגם את, אני בטוחה, מאנשים אחרים. זה כי אני מבינה מה הטריגרים, אני מבינה שאם יהיה לי קשיו קלוי ומומלח בבית, אני אוכל את הכל, ואם אני, את יודעת שאני אוהבת גומי, אם יהיה לי בבית, אני תמיד אומרת את זה למטופלים שלי, אם יהיה לי בבית קילו גומי, אני אוכל קילו גומי, ואם יהיה לי 2 קילו גומי, אני אוכל 2 קילו גומי. מה אני עושה? אני לא מחזיקה גומי בבית. אני לא אוכלת גומי, פשוט לא אחזיק את זה בבית, כי אני מבינה שיש פה פיתוי, שלי הוא יהיה קשה מדי, ואני אהיה בשוק הכרמל ביום שישי, ואני אקנה גומי ואני אוכל אותו וזהו. אבל האם אני ארצה להחזיק את זה בבית באופן קבוע? פחות. Speaking of גומי ומזון מעובד, אני רוצה שנייה שתספרי לי קצת על הצבעי מאכל. מה קורה שם מבחינת כאילו, זה נורא מלחיץ אותי. צבעי מאכל זה דבר שנורא נורא מלחיץ אותי. אני לפעמים מרגישה שרק אני נלחצת מזה. תוכל לספר לי קצת על זה? תראי, הצבעי מאכל, אני לא יודעת להגיד ספציפית על כל אחד מהם, אבל יש פה מנעד מאוד מאוד גדול. יש צבעי מאכל שכן מופקים באופן טבעי, ויש צבעי מאכל יותר בעייתיים, או יותר מעובדים, או יותר כימיים, שכן מקושרים, כמו חלק מהרכיבים, אגב, האולטרה מעובדים האחרים, ליותר בעיות. העניין הוא שאנחנו גם לא ממש יודעים לשים את האצבע, כי הרבה פעמים אין פירוט. זאת אומרת, הרבה פעמים יהיה כתוב, חומרי טעם וריח, צבעי מאכל, לא יפרטו לך מה בתוך המוצר, כי לא תמיד חייבים. וזאת כן בעיה, כי אנחנו לא תמיד יודעים לשים את האצבע. עכשיו, יכול להיות שגם צבע מאכל שהוא בעייתי, אוכלים ממנו, לא יודעת, מעט, אז הכל בסדר. או יכול להיות שאני אוכלת גם את זה וגם את זה וגם את זה וגם את זה, ובכל אחד יש מעט, שאולי זה כאילו כמות סבבה פר המוצר, אבל אולי אני כאינדיבידואל אכלתי המון מוצרים שיש את הצבע הזה, ואז עבורי זה יכולה להיות בעיה. העניין הוא שזה באמת לא כתוב. אז כל הנושא הזה בכלל, על הרבה דברים, לא תמיד יהיה כתוב. חומרי טעם וריח, גם יכולים לכתוב לך חומרי טעם וריח. את לא יודעת מה זה אומר בפועל. איזה חומרים? הם טבעיים, הם לא טבעיים, ממה הם מופקו, יש כאלה יותר בעייתיים, כאלה פחות. גם חומרים משמרים, אז יש כאלה שהם יותר בסדר, ויש כאלה שהם ממש נמצאים במקום, בקבוצה הראשונה של מוכחים כמסרטנים. אז כמו ניטריטים וניטרטים, שיש קבנוסים, נקניקים, כל העולם הזה, כן. בכולם? כן. כדי לשמר בשר, חייבים לשים חומר משמר מאוד מאוד חזק, כדי שלא יתפתח חיידק קלסטרידיום בוטוליניום, שגורם לכזה שיתוק ומוות. אז החיידק גורם. בא משרד הבריאות ואומר, מה עדיף? קצת חומרים מסרטנים, או שיתוק ומוות. אז אוקיי, גם אני הייתי בוחרת בקצת חומרים מסרטנים, אם כי אני אגיד שנגיד, זה באמת אחד המוצרים, ושוב, אני לא אוכלת אוכל מעובד, אני לגמרי כן, פשוט בבחירה ובמודעות. נקניקים, פסטרמות כזה, שאני מאוד אוהבת, זה באמת משהו שאני אקנה אולי פעם בשנה, ואני תמיד עוברת ליד זה, ואני רואה כזה, וואי, יש מבצע, 2 ב-22, וואי, אני אקנה, אני לא אקנה, די, לא. זה באמת אחד המוצרים שאני הכי נמנעת מהם, למרות שאני כן אוכלת אולטרה מעובד. קורן מת על זה. אז להעביר לו את הבשורה. אני אעביר לו, כאילו ממש עוד כמה דקות. רגע, וגם בזכותו,
כן, במקום להגיד בגללו, גם הילדים אוהבים. מאוד, מאוד. רגע, אז מה עוד? אז יש לנו את הניטריטים וניטרטים, מה אמר? ניטריטים וניטרטים? כן, כן. אוקיי. איפה עוד הניטריטים וניטרטים האלה נמצאים? אני חושבת שהם באמת רק בעולמות הבשר, כי פשוט שם יש ממש סכנה לחיידק מאוד מאוד בעייתי, שם מאוד מקפידים, כאילו יותר. אוקיי. אבל לדעתי זה באמת רק בבשרים. איפה עוד אנחנו רואים את התוספים היותר מסוכנים? ממה שאני מכירה זה רק שניהם, אבל שוב, אנחנו צריכים לזכור שיש פה השפעה מצטברת. נכון. שאותה אנחנו היום לא יודעים למדוד. וגם צריך להגיד, כל העולם הזה של אולטרה מעובד, קודם כל כבר יודעים שיש נזקים. תמיד מצחיק אותי שאנשים אומרים, השמנה זה גנטי, השמנה זה גנטיקה, הכל גנטיקה. לא, ניקח תרופות כי השמנה זה מחלה גנטית. לא נכון, כאילו, סליחה שאני אומרת, אולי יש בסיס גנטי, סבבה, אבל בסוף העניין הוא שאנחנו חיים בעולם מאוד אוביסוגני, מאוד מעודד להשמנה, מאוד מאוד גורם לנו לאכול יותר עם אוכל שהוא אולטרה מעובד ומזיק ובעייתי, ואני חושבת שאין עדיין מספיק מידע ומחקרים על זה, בסוף זה באמת עניין שלה. 50-100 שנה האחרונות, כמה מחקרים כבר יש, עכשיו המחקרים שיש מוכיחים את זה חד משמעית. אוכל אולטרה מעובד, גורם לאכול יותר, גורם לנו, זה טעים יותר, אז באמת אנשים, יש איזה מחקר, אני זוכרת שדיברנו עליו בעבר, אני לא יודעת אם להזכיר אותו עכשיו. מחקר שבדק את זה, אחד הגדולים ומפורסמים בתחום, שהיה הראשון שממש הראה, שאוכל אולטרה מעובד גורם לאנשים פשוט לאכול יותר, בתזונה חופשית. מה זה אומר? לקחו שתי קבוצות, זה היה מחקר מאוד קטן, אבל מאוד מאוד איכותי, כי הנבדקים ממש ישנו בתוך מתקן המחקר למשך חודש, כאשר הם עשו בעצם חצי מהזמן, שבועיים של תזונה לא מעובדת, ואז שבועיים של אולטרה מעובד, כל נבדק עשה את זה, הם עשו כאילו קרוס. כל נבדק עשה את שתי הקבוצות, חצי התחילו בלא מעובד ועברו לאולטרה מעובד, וחצי הפוך. מה שמאוד יפה לראות במחקר הזה, זה שהאוכל שהוגש להם, הוא לא היה רק אוכל שאת מסתכלת ומיד אומרת, זה ג'אנק פוד. היה שם גם דברים שהם, נגיד לחם, אז גם לחם, את יכולה לקנות בסופר לחם לא מעובד, ולחם אולטרה מעובד. אבל כמובן, לקבוצה האולטרה מעובדת, זה מאוד יפה, כי יש ממש תמונות של כל הארוחות במחקר. לחם אולטרה מעובד, לעומת לחם לא מעובד, שנתנו לקבוצה הלא מעובדת. אבל גם כמובן ברמת התיאת חטיפים. אז אלה קיבלו פירות ואגוזים, ואלה קיבלו טפו צ'יפסים ועוגיות. אלה קיבלו, לא יודעת, שניצלים כזה, מאמה עוף מהקפאה, ואלה קיבלו, לא מאמה עוף, כי זה היה בארצות הברית, אבל הבנתי קונספט. והקבוצה השנייה קיבלה, לא יודעת, היה שם פסטה עם בקר. אז, ואמרו להם, תאכלו כמה שאתם רוצים, מתוך המגוון שהצענו לכם, זאת אומרת, הם לא נתנו להם ארוחות, זה, אמרו להם כזה, זה המגוון שמוצע לכם, תבחרו מה שאתם רוצים, כמה שאתם רוצים, היה 3 ארוחות ביום, ואת הנשנושים באלמנט של הפירות והאגוזים, ומה שראו בסיום המחקר, ששוב, היה באמת מבוקר ברמה הכי גבוהה שיש, ברמה של בדקו להם עם מים כפולי סימון את השתן, כדי להבין באמת כמה מטאבוליטים הם יקלו, כמה קלוריות, כמה חלבון, כמה מהכל. וואו. באמת, היה ממש ברמה גבוהה, עשו להם בדיקות הרכב גוף כמובן, וזה. בקיצור, הקבוצה הלא מעובדת, ששוב, אכלו כמה שהם רצו. אכלו 2,500 קלוריות לאורך התקופה בממוצע, והקבוצה האולטרה מעובדת אכלה 3,000 קלוריות. וזה באמת הפער שהרבה פעמים קורה, כשאנחנו בוחרים לאכול יותר אולטרה מעובד. עכשיו, לאורך תקופת המחקר, הקבוצה הלא מעובדת ירדה קילו, והם אכלו כמה שהם רצו. אף אחד לא אמר להם, אתם בדיאטה, אל תאכלו, כן תאכלו, זה לא היה שיחה בכלל. והקבוצה האולטרה מעובדת עלתה קילו. זה מעניין. סופר מעניין. מאוד מעניין. אז אני אפילו לא זוכרת איך הגענו לדבר על זה, המחקר הזה תמיד סוחף אותי לדבר עליו. לא, של מה האוכל המעובד עושה לנו, כאילו, זה הנזקים בעצם, וזה מעניין כי הם ממש אכלו רק אוכל מעובד. אולטרה מעובד, כן. אולטרה מעובד, חבר'ה שכאילו הם היו בקבוצה של האולטרה מעובד. כן, ושוב, זה מאכלים שאנחנו פוגשים כל יום, רוב האנשים לא יודעים בכלל להגיד שהתזונה שלהם אולטרה מעובדת, אבל כן, אם אתם אוכלים לחם של אנג'ל וברמן, מאמה עוף, אפילו אחת מחברות הקוטג' יש בקר גינן. שאנחנו לא אוהבים. אז תראי, שוב, זה כן מאושר לשימוש בישראל, זה לא משהו שבישראל כאילו אומרים לא לצרוך, כן יש דיאטניות שאומרות, אני ממליצה למטופלים שלי לא לצרוך את זה. יש מקומות בעולם שאומרים לא לצרוך את זה? כן, למיטב זיכרוני יש איזה 2-3 מדינות שממש אסרו לשימוש על קרגינן, כי יש נזקים שרואים נניח בחולה, במחלות מעי דלקתיות, כן רואים שיש עניין.
ובאופן כללי, שוב, אין לנו כל כך מחקרים להגיד, גם אם זה מאושר לשימוש בכמות X בקוטג', אבל זה מאושר גם לשימוש בכמות X ביוגורט חלבון, וזה לא מבוקר בשום צורה. חלב. כן, והיום אנשים אוכלים הרבה סוגי אוכל אולטרה מעובד שהם לא יודעים. שוב, גם שאני שותה משקה חלבון, אולי אנחנו לא יודעים שזה אולטרה מעובד, או חטיף חלבון, זה גם אולטרה מעובד, או יוגורט חלבון, זה גם אולטרה מעובד, אז כאילו, אנחנו לא שמים לב, אנחנו לא יודעים שזה, אוקיי, פה זה מאושר ברמה הזאת, וגם פה וגם פה וגם פה, אבל אני אכלתי עכשיו 10 דברים שיש בהם קרגילה. האם אני בסדר או לא? לא יודעת, כאילו, העתיד יגיד, כרגע זה כן מאושר לשימוש, וזה אומר משהו, אבל אני תמיד אמליץ כאשר יש אלטרנטיבה, באמת בסוגיית הקוטג', אז יש אחד אולטרה מעובד ושניים לא מעובדים, למה לא? בוא ננסה. ברור. כאילו, אני בבית הייתי אוכלת את הקוטג' האולטרה מעובד, בבית הוריי, זה מה שהם אהבו. אגב, לגבי זה, אני לא רוצה להגיד שמות, אבל אני אתן לכם לנחש. בוא נגיד שאם קוטג' הוא פעם קצת יותר מימי, וקצת פחות מימי, אולי זה כי הוא קצת פחות מעובד. אולי כמו עגבנייה, שפעם יותר אדומה ופעם היא פחות אדומה, אז גם הקוטג' הלא מעובד הוא לפעמים קצת יותר מימי, ולפעמים קצת פחות מימי, והקוטג' ששמנו בו מייצב כדי שהגרגירים יהיו יציבים ומושלמים, אולי משהו ייצב אותו שלא מן הטבע. תחשבו על זה, תנחשו, תכתבו לנו. זה בעצם ההפרדה בין, כאילו, את מדברת על ההפרדה בין כאילו, מי גבינה לגבינה כזה, נכון? החלק המימי. כן, יש קוטג' שמתלוננים עליו שהוא מימי, ואני לא מתלוננת, הכל בסדר. ואת אומרת ההפך הגמור. ההפך הגמור, למה? על עגבניה אני מתלוננת עליה, שהיא קצת פחות חמוצה היום, או מתוקה היום. זה ממש חשוב. אני לא מתלוננת. כי מדברים על זה כל הזמן. נכון, בעיניי זה דבר חיובי. וואו, זה ממש ממש חשוב, אנחנו צריכים להדגיש את זה. זה אומר דברים טובים על הקוטג'. כי אני למשל תמיד אלך על הלא מימי, אבל עכשיו את שינית לי לגמרי את המוח. אז בסדר, אז שמחתי לסייע. זה ממש מסייע, למרות שכבר אין קוטג' בשום מקום, אבל בסדר. למה? הם חזרו. הם חזרו לעניינים? הם חזרו לעניינים. לא יודע, לא, אני לא בעניינים. עכשיו, אני רוצה לחזור רגע עוד פעם למחקר שדיברנו עליו, חוץ מהעלו במשקל, ירדו במשקל, כזה, אז נחזור לזה שוב שנייה, אז רוב האנשים אוכלים אוכל אולטרה מעובד, גם שהם לא יודעים שזה יכול להיות הלחם שלכם, הקוטג' שלכם, הגבינות שלכם, וצריך לדעת לקרוא תוויות מזון כדי להבין מה לא מעובד, ואז לעשות בחירה מושכלת. יכול להיות שעדיין בא לי לאכול את הקוטג' האולטרה מעובד, כי זה הדבר הכי טעים לי בעולם, ואני לא מוכנה לוותר על זה. וזה בסדר. אבל לא מתוך, לא ידעתי שיש אלטרנטיבה, כי זה קצת חבל. עוד דבר שהם ראו שם במחקר, מאוד מעניין, יש שני דברים מעניינים שהם ראו. דבר אחד, זה מהירות האכילה. שבעצם האנשים שאכלו אולטרה מעובד, אכלו מהר יותר ויותר קלוריות פר דקה. וזה מחזיר אותנו לדוגמה של השוקולד דובאי מול התפוח, כמה זמן לוקח לי להכניס את 100 הקלוריות האלה. כי חוויית האכילה היא חשובה. זה חשוב לי להרגיש הרבה פעמים שאני אוכלת. אנשים רוצים לקבל גם סיפוק רגשי מהאכילה. הרבה פעמים זה כזה, בא לי רגע הפסקה, בא לי רגע להתפנק, בא לי רגע משהו מעניין וכיף בפה. סבבה. כשאני אוכלת שוקולד, זה 1.5. 100 קלוריות ב1.5. כשאני אוכלת תפוח, זה 100 קלוריות שלוקח לי איזה 5 דקות לאכול. החוויה היא שונה לגמרי, וזה גם חלק מהעניין. אז ראו באמת במחקר שהאולטרה מעובדים אכלו יותר מהר. עוד דבר שראו, זה שבדקו את התפלגות המקרונוטריאנטים, חלבון, פחמימות, שומנים, כמה אכלו קלוריות מכל אחד מהרכיבים. כדי להבין מה היו, כאילו מאיפה הגיעו ה-500 קלוריות הנוספות שהקבוצה האולטרה מעובדת אכלה. כי אמרנו, אלה אכלו 2,500, הלא מעובד, האולטרה מעובד אכלו 3,000. אמרו, אוקיי, בוא נראה ממה ה-500 הנוספים מורכבים, מה הם אכלו יותר, פחמימות, חלבונים או שומנים. נתון מהמם בעיניי זה שראו שבדיוק אותו מספר קלוריות, 490 לעומת 492 היו מחלבון, זאת אומרת ממש אותו סך קלוריות של חלבון, והאקסטרה 500 היו שומן ופחמימות. יש תיאוריה שנקראת Protein Leverage Hypothesis, שכאילו אומרת שהרבה מהסובה, וזה די הגיוני, נובע בעצם מכמה חלבון אכלתי. וכאילו הם אמרו שמה, וזאת רק תיאוריה, זה לא משהו שהוא כזה חד משמעי, אבל זה היה יפה לראות את זה, כי הנתונים ממש הראו את זה, שכאילו הם אכלו אותה כמות קלוריות בדיוק מחלבון, ופשוט השאלה, כמה עוד הייתי צריכה לאכול, כמה אוכל הייתי צריכה לאכול, כדי להגיע לכמות החלבון שתספק ותסביע אותי. ופשוט כשאת אוכלת אולטרה מעובד, עם החלבון שלך מגיע הרבה שומן ופחמימות. והכפשה האחרונה, או תלוי עוד כמה זמן יש לנו, נניח במבה פרו, זה מוצר שמתיימר. וואי, אני מה זה רוצה שתדברי על ענייני פרו. בוא נדבר על ענייני פרו. אז יש שם המון מנעד, וזה בדיוק הסיפור של האולטרה מעובדים, שהרבה פעמים, כן, זה שיווקית מדהים להגיד פרו,
חלבון נורא סקסי היום, באמת עשו לזה גם אובר מטורף, אנשים לא מבינים שבחלבון יש קלוריות, אני מתעסקת עם ירידה במשקל, ומלווה אנשים שהמטרה שלהם זה להיות חטובים ולרדת במשקל, והרבה פעמים אפילו הם מגיעים אליי, וגם אחרי חודש בליווי, הם לא מבינים את הקונספט של לא לדחוף אוכל, גם אם זה חלבון, להגיע ל-200 גרם חלבון ביום, כנראה לא נכון לך, שמרית, צריכה לאכול הרבה פחות. אז כאילו, אז העניין הוא שהם אוכלים יותר מדי חלבון, כי נורא שיווקו לנו את זה, וגם בחזית האריזה, הם פשוט קובעים פרום, מועשר בחלבון, מאוד סקסי, מאוד מגניב. בדיוק. מאוד סקסי, מאוד מגניב. עכשיו, כשאני לוקחת במבה רגילה, לעומת במבה פרו, יש שם, אל תפסי אותי עכשיו בדיוק במספרים, אבל מעט יותר מהבמבה הרגילה. מעט, ממש לא הרבה. לא משהו שמצדיק, לא את הפער במחיר, ולא לגשת לזה כמוצר שהוא חלבוני, כי הוא לא. עדיין יש בו יותר פחמימות ויותר שומנים, ממה שיש בו חלבונים. אז למה אני מתייחסת למוצר סתם רגע נזרוק מספרים לשם ההבנה, לא סגורה אם זה המספרים האמיתיים, אני חושבת שיש שם איזה 18 גרם בשקית של חלבון. אוקיי, אבל אם יש שם, לא יודעת, 40 גרם פחמימות, ו30 גרם שומן באותה השקית, אז האם היה שווה לי לגשת למוצר הזה, בחשיבה שאני עושה לעצמי איזו טובה גדולה עם החלבון, ולהכניס את כל השומן והפחמימה הזאת? בא לכם חלבון, תאכלו טונה, תאכלו ביצים, תאכלו גבינה, לגמרי. לא מעובדת, כמובן. ממש. אני כאילו, זה אחד הדברים שבאמת קשה לי איתם, ולכן אני ממש שמחה שנגעת בזה, כי אם אני רוצה לאכול בגלה, אני אוכל את הבגלה. המעובד, אני מאוד אוהבת שטוחים, יש לי קטע איתם. אני לא אלך על הפרו, כי כשאני ארצה לאכול חלבון, אני אוכל חלבון. בדיוק. אני אוכל את הביצה. בדיוק. אני אוכל, כן, את העוף או whatever. הבגלה שמור לבגלה. נכון. צריך להפריד בין מה האוכל שאני אוכלת על מנת להיות שבעה ומסופקת ובריאה, ומה האוכל שאני אוכלת על מנת ליהנות ולקייף, ואיפה שאני נהנית ומקייפת, גם אני לא ממליצה להכניס את כאילו, השינויים הבריאותיים האלה בדיוק. לתוך אוכל שאמור להיות טעים. ואז אנחנו רואים באינסטגרם כל מיני רילס, כמו אפשר לאכול את כל העוגה הזאת רק ב-300 קלוריות. הצריך, חברה שלנו, למה צריכה לאכול עוגה שלמה? מה עומד בבסיס הצורך הזה לשבת ולאכול תבנית עוגה? ממש חשוב. למה לא לאכול את הדבר האמיתי, פרוסה אחת, ולעצור באיזשהו סיפוק וסובה? כאילו, זה מאוד מנותק מרעב, סובה וצרכים אמיתיים של בני אדם לאכול תבנית עוגה, גם אם היא מאוד עלה בקלוריות. וכל העידוד הזה מנתק כן. אותנו לרע מהגוף. ממש, וזה ממש מכניס אותנו, כאילו זה נותן לנו אישור לבולמוס. בדיוק. וכשאני מתרגלת לאכול באופן הזה את המאכלים דלי הקלוריות, אז גם כאשר אני אעמוד מול עוגה רגילה, או טפו צ'יפס, או whatever, יהיה לי קשה לעצור. כי איבדתי את היכולת להגיד, פרוסת עוגה מספיקה לי, בתור משהו מתוק. ולכן כהרגל, אני בחיים לא אלך לכזה מתכוני כל העוגה ב-300 קלוריות, ממש לא, תאכלו פרוסת עוגה רגילה, תעצרו בסובה, תלמדו את עצמכם בקרת כמויות, זה הרבה יותר חשוב מלהכניס עכשיו 20 גרם חלבון בעוגה שלמה, ממש לא. וואו, לגמרי. אני רוצה ששנייה נעשה סדר, כי מבחינת כאילו המעובד ואולטרה מעובד, ממש בפועל. אז כאילו, הדבר הראשון שאני לקחתי, כי זה דחוף לי וזה תכף יגיע הביתה, זה הניטריטים והניטרטים שאנחנו יודעים שהם חד משמעית קשורים לסרטן. יש קשר ודאי לסרטן, הרבה דברים נמצאים בקטגוריה הזאת, חשוב להגיד, גם אלכוהול וסיגריות לצורך העניין. עכשיו, האם כל כמות של אלכוהול מסרטנת? אגב, זה משהו שכן משתנה, היום אני חייבת להגיד, מבחינת הנחיות והמלצות. האמת שזה ממש מעניין, כי עד לפני 7-8 שנים, כשאני למדתי את התואר הראשון שלי, כן דיברו על זה שכוס יין ביום, נכון. זה סבבה ובריא, והראו לנו מחקרים, וזה מוריד, משתנה. מחלות לב וזה וזה. היום ההנחיות הן שונות. היום אומרים, שום כמות אינה בטוחה. כל כמות הינה מסרטנת. עכשיו, גם באוכל אולטרה מעובד, אני אגיד, לגבי ניטריטים וניטרטים, לא יודעים לשים את האצבע על הכמות. יודעים שזה כן קשור וזה. האם אני אגיד לך עכשיו, את אוכלי שקית אחת ביסלי בשבועיים, האם זה אומר שיהיה לך סרטן? לא יודעת. כאילו, לא יודעים לשים כמויות בתוך הדבר הזה, אבל זה כן נמצא בקטגוריה A. אז זה כן משהו שאם ניתן להימנע, אז להימנע. כוכבית מאוד חשובה. כן, כי גם לא צריך גם יותר מדי להבהיל. כאילו, גם לא אכלתי פעם ב3 שנים, הייתי עכשיו בגרמניה, ואכלתי קצת נקניקים, אז אני מיד אקבל סרטן. כאילו, שנייה פרופורציות. כי אנחנו לא יודעים להגיד את הכמויות עד הסוף. יכול להיות שבעתיד יתגלה
שזה צריך לצאת מן החוק, אבל בינתיים זה מה שאנחנו יודעים להגיד. אז אני לוקחת את הניטריטים והניטרטים מאוד ברצינות, אבל אני גם, הקרגינל גם קצת מלחיץ אותי. קרגינן, כן. קרגינן. אז אני לוקחת אני הרגשתי שזה קצת יותר כזה, קרגינל זה נשמע לי כזה משהו צבאי. לא, זה מופק בעצות אדומות. זה שינה לי את איך שחשבתי עליו. אז אני לוקחת גם את זה כמשהו מאוד ברצינות כשאני מסתכלת על הקוטג'. תראי, זה כן אני אגיד, זה מאתגר להוציא לגמרי את הדברים האלה מהתזונה. אני תמיד אמליץ פשוט לבדוק אם יש אלטרנטיבה. כאילו, בהקשר לכל רכיב שהוא לא טבעי, אם אני יכולה לקנות, הנה, נחזור שוב לדוגמת הלחם. יש לי לחם של אנג'ל וברמן, שהרבה פעמים, גם שכתוב עליהם, לחם מלא, 100% קמחים מלאים, עשיר בסיבים תזונתיים, וזה יהיה כתוב, וזה כתוב וזה גם נכון. לגמרי. זה גם נכון, אבל בנוסף לסיבים התזונתיים והקמח המלא, יהיה לנו גם מייצבים ומשמרים ומתחלבים. אז שנייה, להיות במודעות, להפוך את הלחם, לראות מה כתוב. כתוב מייצבים מתחלבים, בואו נראה את הלחם ליד. אולי בדוקטור מרק אין. אולי בטאוברד אין. אנחנו, אם תחזרו אחורה לגוף חטוב ראש בריא, אתם ממש תשמעו פרק על שאני ורותם ירדנו לסופר. נכון, ירדנו לסופר והסתכלנו על הדברים. וזה לעשות שנייה את הבחירה המושכלת, האם זה שווה לי והאם זה לא שווה לי, וגם בקוטג' להפוך ולהסתכל, האם אני מצליחה להסתדר עם הקוטג' המעט יותר מימיח, לא מעובד, מומלץ, או שבא לי לאכול קוטג' עם קרגינל, וזה בסדר, כי אולי זה הבחירה שלנו. אני כן אוכלת יוגורטים חלבון, שחלקם מעובדים, חלק אני אוכלת עם טעמים, זה אולטרה מעובד, ואני מודעת לזה. למה? כי היום אין לזה תחליף, לא מעובד, זאת אומרת ליוגורטים שהם ממותקים, והם חלבון, ובסוף אנחנו כן חיים בעולם מודרני, עם הרבה צרכים שהם שונים ממה שהיה גם לפני 100 שנה, וצריך להכיר בזה, וזה בסדר. היום זה מאוד יכול לסגור לי פינה, לוקחת קופסת תוכמניות, יוגורט חלבון, מדהים, יש לי ארוחת ביניים מושלמת, ונכון, האם זה אידיאלי? לא, אבל האם אנחנו חיים בעולם אידיאלי? גם לא. לא, בהחלט לא. ולכן אני כאילו כן עושה את הבחירה המושכלת הזאת, וכל אחד לעשות לעצמו את הבחירה המושכלת. אבל לא לפעול מחוסר מודעות, לא לקחת את אותו הלחם שאני לוקחת כל יום במשך 10 שנים האחרונות, בלי להבין מה באמת קורה בתוכו. אם אני בוחרת בו, כי זה הלחם היחיד שטעים לי, זה סיפור אחר. אבל אם הפכתי, ניסיתי, לקחתי מותג אחר והתחברתי, הרווחתי, מדהים. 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 אני לוקחת מלא דברים. אגב, גם רותם היא זאת שנתנה לי את האישור, בעצם, אני לא יודעת אם את יודעת את זה, לאכול את היוגורט פרו. אני ממש נלחצתי מהדבר, אבל בתכלס, אני לא הצלחתי להכניס מספיק חלבון ביום, וזה באמת סגר לי פינה. והלבנים גם אין בהם, כאילו, שום דבר. נכון, יש גם את זה, ולפעמים זה פשוט לא טעים לי, ובא לי משהו אחר. שזה גם הגיוני, ואגב, גם אפשר תמיד לשים קצת צילן, קצת דבש, נכון. גם עושה את העבודה, כפית דבש, 20 קלוריות, זה לא מה שיהרוג את רובנו. אנשים נכון. לפעמים נתקעים על כזה כפית דבש, בסדר, ומה עם 3 בורקסים אתמול? בוא נתחיל בזה, ואחרי זה לעבור לכפית דבש, האם להתקטנן עליה או לא. נכון, בול. וואו, איזה פרק מושלם. תמיד כיף לנו, נו מה. נכון, ומאיר, עם א', אני ממש מרגישה שכאילו, יש פה כלים שאפשר כבר להתחיל לעבוד איתם. חד משמעית. תודה רבה. תודה לך. תודה על ההזמנה, ותודה לכם שהקשבתם. תודה רבה למפיק המושלם שלנו, בן קונסולוס. תודה שהאזנתם, אתם המאזינים היקרים שלנו לפרק של פרוטוקול פתוח. אם מצאתם ערך בשיחה שלנו היום, אני מזמינה אתכם להצטרף לקהילה שלנו, ולהמשיך את הלמידה גם מעבר לפודקאסט. אתם מוזמנים לעקוב אחרינו באינסטגרם, בפרוטוקול פתוח או ב-Bodyholic D. שם אני משתפת תכנים יומיומיים, מחקרים וכלים פרקטיים ליישום הפרוטוקול בחיים שלנו. לצפייה בפרקים המלאים, הדגמות ותכני וידאו נוספים, חפשו אותנו ביוטיוב בערוץ של Bodyholic.